חבר'ה, היום אנחנו נשחק מיינקראפט. כן, אני אעשה לי עולם ואני אתחיל לשחק בעולם. רגע, אני אהפוך, אוקיי. אוקיי, עכשיו אני אתחיל, זה עולם חדש וזו הגרסה החדשה למיינקראפט. אוקיי, אני רגע עושה משהו בהגדרות וחוזר לכם, אז שנייה. אוקיי, חזרנו, עשיתי בהגדרות הכל ועשיתי לנו גם עולם חדש. כן, יש פה הרבה יותר עצים, ככה יהיה קל לי יותר, כי אין לי כוח ממש עכשיו ללכת לחפש עצים, כאילו לכרות עצים. כן, כמו כל שחקן, כרתים עצים. כרתים עצים, עצים עצים, כרתים עצים, עצים עצים, כרתים עצים, וממשיכים לכרות עד מחר. כרתים כרתים, עצים עצים, אנחנו כורתים עצים, עצים, כורתים עצים, כורתים עצים, כורתים עצים, עצים גדולים וגם קטנים, כורתים עצים היום, מחר שותלים בחזרה, כורתים עצים מהר ככל שאפשר. אוקיי, אני אקח עוד עץ אחד וזה מספיק לנו. זהו. אוקיי, אני אשים פה עץ. בא לי לחקור את זה, את העולם. אוקיי, וואי, יש לי קצת לאגים, נראה לי. אוקיי, מצאתי, אאוץ', אבל זה טוב כי מצאתי כפר, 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 מצאתי כפר. מה קורה? מה קורה אח שלי? מה יש לך? מה אתה מעצבן עליי? בס, אין להם שדות. יש להם אחד, איזה כיף. וואי, זה ממש גדול. המקום הזה גדול. וואי, ויפה. יפה, יש פה שני תנורים. אולי זה יהיה הבית שלי. כן, זה יהיה מגניב כזה. תקווה, אמן שיהיה פה משהו טוב. אוקיי, חליפה. אני רק צריך עוד נעליים וזהו, יש לי חליפה מלאה. אוקיי. לא נתעסק בזה כרגע. מה קורה אחי? מה שאני כן צריך זה היבול. היבול שחצה את הגבול. יופי, נעלה. עליתי. יש פה גזר, המאכל שאני הכי שונא במציאות, אבל לא אוהב במיינקראפט. יופי, יש פה עוד אחד. ויש פה סוס קטן. סוסוניה אנטוניה. ניקח את זה, נשתול. אוקיי. שם גמרתי. מה קורה אנטון? אני אקרא לו אנטוניה. מה קורה אנטוניה? אנטוניה פצפוניה. שקט, בזהירות, ארסים ארסים, סמים סמים, ארסים סמים. אוקיי, ניקח את זה. רוצה? אוהב? לא אכפת לי, קח תאכל. אוקיי, רגע. חוין. שים. שניים למקרה חירום. אוקיי. זה. כחרב.
הוא ילך להרוג. איפה הוא? הנה הוא. או יש לי לגים? לא משנה. הרגתי אותו. אוקיי. כן, אני ארוס את זה. אוקיי, יש לי 5. וואי, אתם לא רואים טוב. אוקיי, אני אעשה את זה מהר. אוקיי, אני אשים את זה לבשל. טוב, יאללה ביי, נמשיך בפרק הבא. יאללה ביי.